اهلا بكم المشاهدين والمشاهدات الاعزاء ننتقل الى الموضوع التالي تثار من بين الحين والاخر قضيه الحقوق التي يكفلها القانون للاشخاص الذين يتم استدعائهم للمثول للتحقيق او الاستجواب لدى الشرطه سواء كانوا مشتبه بهم ام لا. معرفه هذه الحقوق قد تؤدي الى تغيير شكل التعامل مع الملف وتغيير المسار للمشتبه به بشكل كامل والذي يكون في احيان قد لا تكون قليله بريئا من الشبهات الموجهه له للحديث عن حقوق المعتقلين وطرق تعامل القانون مع المشتبه بهم وايضا عن عمل لجنه اطلاق سراح السجناء تنضم الينا في الاستوديو في بثها مباشر المحاميه نيليا هارون وهي محاميه شريكه في مكتب المحاماه هارون وروبن وهي ايضا عضو المجلس المحلي البلدي في روحام ברוכה הבאה לאולפן של אללה. אהלן, מה נשמע? אני בסדר. תודה גם. שאתם מעריכים אותי כאן. תודה לך. אנחנו נתחיל בכך, אם מישהו נקרא לתחנת משטרה, לחקור אותו, יש לו זכויות? בוודאי. אני רוצה להתחיל בזה שבן אדם, ברגע שהוא נקרא לתחנת משטרה, דבר ראשון שהוא צריך לעשות, הוא צריך להבין האם הוא נחקר באזהרה או שהוא מגיע לעדות. אם בן אדם מגיע והוא נחקר באזהרה, למעשה... יש איזושהי תשתית ראייתית בסיסית שיכול להיות שהוא עבר איזושהי עבירה פלילית. Mm -hmm. אם הוא בא לתת עדות, אנחנו מדברים על משהו אחר. כנראה שהוא היה עד לאיזשהו מקרה, uh -huh. ואז יש הבדל. עכשיו, מהם הזכויות? למעשה אני מחלקת את זה לשלוש זכויות. לפני שנתחיל okay. לדבר על הזכויות, אם הוא נקרא... זה יכול להיות בטלפון, או שבאים אליו כן. לב... הביתה דופקים בדלת. זה יכול להיות גם בטלפון, זה יכול להיות גם בצו, זה יכול להיות גם שמגיעים אליו לבית. כבר uh, בחקירה, למשל, שהייתה חקירה סמויה, ואז היא הפכה כן. להיות חקירה גלויה, ואז באים אליו לבית ועוצרים mm -hmm. אותו. יכול להיות שזה גם מישהו שעוצרים אותו בכביש, ורואים uh -huh. שהוא מבוקש לחקירה, ואומרים לו, אתה חייב להגיע לתחנת משטרה. שוב, אנחנו צריכים לעשות הפרדה בין מי שמגיע בתור חשוד, כן. כי חושדים בו שהוא עבר איזושהי עבירה, לבין מישהו שהוא מגיע לתת עדות. חובת המשטרה להעביר לו אם הוא חשוד או הוא דרוש לחקירה. חד משמעית, זו הזכות הראשונה, וחשוב תמיד לשאול, האם אני נחקר <אח> באזהרה, או שאני נותן עדות. כי ברגע שבן אדם הוא נחקר באזהרה, למעשה מוגדר חשוד, יש לו שתי זכויות, שאני ממש מבקשת כן. מכל אחד להשתמש והן... איתן. אחד זה להתייעץ עם עורך דין. אגב, גם השוטר חייב להבהיר לך שיש לך זכות להתייעץ עם עורך דין. הרבה אנשים נורמליים... לפני, הח... לפני החקירה אפשר להתייעץ, כן. יש גם מקרים מסוימים שאתה יכול להרים טלפון לעורך דין ואולי העורך דין נמצא קצת רחוק, אתה יודע, בדרך כלל מפריעים <כן> אותך. יש גם פרק זמן מסוים, זמן סביר, שהמשטרה יכולה לחכות עד שיגיע העורך דין כדי שתוכל להתייעץ איתו, <איבת> או שייתנו לך להתייעץ בטלפון. הרבה לקוחות שלנו פונים אלינו ואומרים, יכול להיות מישהו מצוטט לנו, מאזין לנו. <אח> זה לא קורה, זה גם, זה גם לא קביל. בוא נגיד, שיחות שהן בין עורך דין לבין לקוח הן חסויות. ולכן אם אתה מתייעץ עם עורך דין, גם בטלפון נניח הוא לא יכול להגיע, זה בסדר, עדיף שתתייעץ איתו. עכשיו אני אסביר לך למה זה חשוב להתייעץ. למה? רוב האנשים הנורמטיביים אגב, כן. מגיעים למשטרה, אומרים אם אני אגיד שאני צריך עורך דין, זה כאילו לא אני אשם. וזה לא נכון, למה? כי <אד> לפעמים, דווקא אלה, בואו נקרא לזה ככה... אלה שיש להם מה להפסיד, העבריינים, אלה שמכירים את החוק, כן משתמשים בעורך דין. אבל אנשים נורמטיביים לא משתמשים בזכות הזו. עכשיו תראה, ברגע שמגיע חוקר לחקור בן אדם, יש לו מעט מאוד ראיות. אבל בן אדם יכול, בלי לשים לב, לפלוט איזושהי מילה, לסבך את עצמו. ואז ככה נבנית איזושהי תשתית ראייתית יותר גדולה, ו ונורא חשוב להתייעץ עם עורך דין בזמן חקירה. מה קורה? אנשים נורמטיביים לא מתייעצים עם עורך דין בזמן חקירה, ואז כבר החוקרים מגבשים איזושהי תשתית, תשתית. ראייתית, וזה כבר מגיע לכתב אישום. ובדרך כלל הלקוחות שלנו מגיעים אלינו כבר בשלב שזה כבר בכתב אישום. Uh -huh. ועדיף להגיע לפני, כדי שלא יהיה את התשתית הראייתית הזו. עכשיו, אני אומרת, ברוב המקרים מדובר באנשים נורמטיביים שמוותרים על הזכות הזו. זאת אומרת, יש לך זכות... ובסוף הם יכולים להפסיד. בוודאי. את יודעת, לפעמים, או הרבה, הרבה פעמים זה מתבצע, הקריאה לחקירה, או עוצרים את בן אדם, בשעות הלילה המאוחרות, זה גם כן תקף בלילה. בכל שעה זה תקף. שוב אני אומרת, ברגע שמזמנים אותך לחקירה, דבר ראשון תשאל אם אתה חשוד או שאתה עד. אם אתה חשוד, תבקש להתייעץ עם עורך דין. הם חייבים לתת לך להתייעץ עם עורך דין. עוד דבר, אחרי שאתה בעצם נחקר, יש לך זכות לקרוא את החקירה שלך. הם צריכים להביא לך כן. את זה גם בשפה שלך שמובנת לך. להקריא לך, או שאתה קורא את זה, ואם יש שם אפילו מילה אחת שאתה... שהיא לא דומה למה שאתה אמרת, אתה יכול לסרב לחתום, או שאתה יכול לבקש שישנו את זה. זאת אומרת, כל מילה שאתה אומר, לא סתם אומרים שבן אדם שמגיע לחקירה, השוטר אומר לו, כל מה שאתה אומר עלול אה, לשמש נגדך. לכן, תמיד צריך להקפיד גם מה אתה אומר, ויש לך זכות גם לקרוא. את החקירה בסופה ואחר כך להחליט אמרתי גם. אמרת יותר מפעם שהם חוקרים אז או תחת אזהרה או לתת עדות. תמיד חקירה היא תח... תחת אזהרה? אם אתה חשוד אז היא צריכה להיות תחת אזהרה. אם חייבים... אתה חשוד? והם חייבים להגיד לך, זו אחת הזכויות שלך. אגב, יש הבדל בין מישהו שהוא נותן עדות לבין מישהו שהוא חשוד גם בזכויות, בין אם זה להתייעץ עם עורך דין. את יכולה לפרט? כן, למשל הזכות של חשוד היא זכות השתיקה. הרבה מאוד אנשים חושבים שאם אני שותק בזמן חקירה, זה כאילו... יש לי מה להסתיר. בדיוק, לא, זה, זה כאילו אני מודה באשמה. אז כשאת... מה? אז, אז מה האמת? אז זה לא נכון. מה לפ... נכון? יש לך זכות, שתי זכויות עיקריות, שזה להתייעץ עם עורך דין, וזכות השתיקה. כשאתה חשוד, כשאתה עד, אתה צריך לשתף פעולה עם השוטרים, עם החוקרים. כן. יש מקרים שבהם מזמנים אותך לעדות. ואז באמצע העדות אומרים אתה לך, חשוד? אתה חשוד, כן. Aha. ברגע הזה שאומרים לך, אנחנו עוצרים ועכשיו אתה הופך להיות חשוד. חשוד, אני מקריאה לך את הזכויות שלך, זה השוטר או השוטרת אומרים כן. את זה, באותו רגע, תעצרו את החקירה, תבקשו להתייעץ עם עורך דין. כי באותו רגע יש לכם גם את הזכות להתייעץ עם עורך דין, וגם לשתוק. למה לשתוק? כי בסופו של דבר, כמו שאמרתי, לפעמים מילה אחת... שלא חשבתם עליה, יכולה לסבך אתכם. עד מתי אפשר לשתוק? אז זהו. בעיקרון, בחקירה אפשר לשתוק, וזה גם ברוב המקרים, אני... תראה, שוב, כל מקרה זה לגופו. נכון. זה לא משמש כהודאה. אבל, ברגע שמוגש שמוגד... כתב אישום, בן אדם שבוחר, נאשם לשתוק. שבוחר לשתוק, זה יכול לבוא לרעתו, יש לזה השלכות. בחקירה אין לזה כל כך השלכות, לא ברמה של כתב אישום. כן. למשל, אני אתן לך דוגמה אחרת. כאשר בן אדם בוחר לשתוק בחקירה, אבל פתאום אחרי שהוגש כתב אישום, הוא נזכר באיזשהו משהו והוא רוצה להגיד את זה בבית משפט, אז, אז העדות שלו היא פחותה, זה נקראת עדות כבושה, כי מסתכלים <אח> על זה כאילו, כמו חמוצים שכובשים אותם, <אח> הרבה זמן ישבת, פתאום החלטת מה מתאים לך, ולכן המהימנות של זה היא פוחתת. לאן אפשר ללכת, להתקדם? אתה אמרת שיש כמה זכויות. נכון. אמרנו זכות השתיקה, להתייעץ עם עורך דין. יש עוד זכויות לנחקר, לנאשם, או למי שנותן עדות, או שנשללו ממנו כל לא, הזכויות? לא, אז יש זכויות בסיסיות. גם בן אדם שהוא למשל, יש לנו זכויות של עצירים, אסורים. כן. יש זכויות למשל מישהו שהוא מעוכב, מותר לך, מותר לעכב אותך. אם אתה לא עצור, אתה... ת, תמיד גם תשאל, האם אני עצור או מעוכב? Uh -huh. אם אתה מעוכב זה עד ארבע שעות, אם אתה עצור זה, זה... יש לזה מגבלה של זמן עד שמביאים אותך בפני שופט. לכן חשוב שבכל התהליך הזה, לפעמים, אני אתן לך דוגמה, אסור גם לצורך העניין, אם לא עברת עבירה באותו רגע, כן. ואתה לא מסכן אנשים באותו רגע, אסור, מה? אסור לעצור אותך עם אזיקים בידיים וברגליים mm -hmm. ולהסתובב איתך בפרהסיה. לפעמים עושים את זה, אתה יודע, כדי... לחץ נפשי. לחץ, גם שהשכנים ייראו, המשפחה וכו'. כולי, זה נקרא זכויות הפרט שלך, ו, ולכן הדברים האלה נורא נורא חשובים. יש הרבה זכויות לנחקרים, לחשודים, לנאשמים, אבל הבסיס של הכל, תמיד אני אומרת, כן. תמיד תתייעצו עם עורך דין. <את, את יש לך, בעבודה שלך את נתקלת בהרבה חשודים, ואנשים שסתם הוזמנו לחקירה לתת עדות. את, איך שאת רואה את התמונה, אנשים מודעים לזכויות שלהם? לא. <את> לא? והם מגיעים אלינו אחרי שכבר... הוגש נגדם כתב אישום, או שהם מגיעים לצורך העניין לפני שימוע. ואני אומרת שאם הם היו חוסכים את הזמן הזה, וגם כן. את הכסף הזה, כי כסף שאתה משלם לעורך דין אחרי שהוגש נגדך כתב אישום, זה לא ייעוץ שנותנים לך לפני חקירה. וגם העוגמת נפש, בסוף בן אדם מגישים נגדו כתב אישום, כשיש כבר תשתית ראייתית, בדרך כלל זה גם עונש מאסר שמצפה okay. לך. ואנחנו יודעים שהנתונים הסטטיסטיים בישראל, שמרבית התיקים שמוגשים מסתיימים בהרשעה. זאת אומרת, כתבי האישום מסתיימים בהרשעה, מעל 90%. אחוז. זאת אומרת, גם אם זה מגיע לאיזשהו הסדר טיעון או משהו כזה, לכן אני תמיד אומרת, אתם, יש לכם את המדרגה האחת לפני, בזמן mm -hmm. החקירה, לוודא ש... קודם כל להבין לאן החקירה הזו הולכת. יכול להיות שאיזה שכן התלונן עליך על איזשהו משהו והביא איזשהו, ופתאום יש לך עדות אחרת שמראה את האמת שלך. ושוב, אני אומרת, אלה אנשים נורמטיביים. דווקא האנשים הנורמטיביים הם אלה שנופלים בין הכיסאות. ולא מודעים לזכויות בלתי. שלהם. אנחנו נדבר עכשיו על ועדת שחרורים. מה זה ועדת שחרורים? אוקיי, okay, אז ועדת שחרורים, אנחנו מדברים כבר על בן אדם שהורשע וכבר גזרו את דינו, בית mm -hmm. המשפט גזר את דינו. זאת אומרת, כל בן אדם שצופה לו מאסר, אנחנו לא מדברים על מאסרי עולם, אלא מאסר כן. מעל תשעה חודשים, הוא זכאי להגיש בקשה. לוועדת שחרורים, שזה בעצם ועדת שליש, מה שנקרא, שינקו לך שליש מהעונש. שליש. כן. מה קורה? במקרים מה? מסוימים, אנשים דוחים את זה עד הרגע האחרון שאתה בעצם מגיש את הבקשה, ואז כשמגיעים בפני הוועדה, הרי אתה צריך להראות שעברת איזשהו הליך שיקומי. נכון. אתה צריך שיהיה לך איזושהי תוכנית שיקומית, התנהגות טובה. לכן גם פה אני אומרת... אל תחכו לרגע האחרון, נכנסתם לכלא, מישהו מהמשפחה שלכם נכנס לכלא? אני כן. כבר לא, אני לא השופטת. החליטו כבר בשבילך, יש לך זכות כן. שינקו לך שליש, מאותו הרגע... תתחילו לבנות לעצמכם תוכנית שיקומית. בש... מרגע הכניסה לכלא. מרגע לכל. הכניסה, כדי שאתם בעצם למעשה כן תממשו את הזכות שינקו לכם שליש. בן אדם שלמשל ישב תשעה חודשים, ינקו לו שליש, זה שלושה חודשים ש... שהוא לא יישב בכלא. הוא אחרי חצי שנה, הוא יכול להיות משוחרר. וזו זכות שהיא קיימת. אנחנו ראינו עכשיו גם את משה איבגי, השחקן. כן. שגם בעבירות מין לצורך העניין, שהן עבירות שהן קצת יותר, מה שנקרא, מוסרית לא נשמע לנו שאפשר לעשות כן. שחרור מוקדם. אלא מה? אז כן, הנה, עובדה, כמעט ברוב המקרים, אם יש איזושהי תוכנית שיקומית, ואתה בונה את התוכנית הזו, גם התנהגות טובה, אז כמעט ברוב המקרים כן ועדת השחרורים... תשחרר, שוב, זה תלוי באופי העבירה. מה התהליך של ניגשים לוועדה? מי יושב בוועדה? מי מחליט? זה שופט? זה, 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 מה? זה כמו, זה הליך שיפוטי לכל דבר. יושב שם שופט, יש כמובן את הפרקליטות, שהיא בעצם מקבלת את העמדה, אם כן או לא, היא, אם, היא, אם היא מחליטה שזה משהו שהוא, שהם מוכנים לתמוך בו. אבל ברגע שיש לך בעצם את השיקום, זה הנקודה הכי חשובה, ההליך השיקומי, ומהיום הראשון הוא מתחיל כשאתה נמצא בבית הסוהר. לפני שנסיים, אני רוצה לשאול אותך על התקופה של הקורונה. דיברו הרבה על השנתיים שעברו. את רואה שהמצב מבחינת עצורים, חקירות, פשע, זה הולך ומחמיר או שזה ירד? תראה, אני חושבת שאנחנו רואים את זה קודם כל, ההסלמה היא גוברת אצל כולם, כי כן. כולם היו סגורים הרבה מאוד זמן. וגם נוער צעירים, אנחנו רואים הרבה מאוד צעירים שפשוט מאוד בגלל שמערכת החינוך הייתה סגורה הרבה מאוד זמן פתאום הם מתדרדרים לוונדליזם. אגב, צעירים כאלה שאין להם איזשהו עבר פלילי כדאי מאוד לוודא שייתנו להם את הזכויות שלהם כדי שהם יתיישרו. זאת אומרת, כן. נער צעיר שעשה טעות תמיד צריך לראות איך אנחנו מחזירים אותו למסלול. הקורונה בוודאי העלתה קצת את רף העצבים של כולנו, אבל אני מקווה שדברים ישתפרו. מילה שאת רוצה שאנשים בבית שעכשיו צופים בך, ישמעו אותה ממך. אז, <אז>, אז אני רוצה להגיד דבר אחד חשוב. רוב האנשים הנורמטיביים לא יודעים מה הזכויות שלהם. תתקשרו, תבררו. את חוזרת על זה שוב ושוב. זה אני אומר לך את זה ברמה האישית שאני מכירה את זה. זאת אומרת, בן אדם, מישהו, שכן שלו התלונן עליו, באותו רגע באו, הוציא אותו עם אזיקים בידיים וברגליים, הוא מרגיש מתבייש. כן, נכון. הוא אומר, למה שאני אדבר עם עורך דין? זה יראה לשוטר כאילו אני אשם. לא נכון, זו הזכות שלכם. אם אתם צריכים לשתוק, תשתקו, אם אתם צריכים להתייעץ עם עורך דין, תתייעצו. כי בסוף, אתה מגיע בפני שופטת, כמו שאמרתי مربيت كتوي ايشوم في بسوفا אנשים מרשימים לצערנוהרה אני مودله اخ اורך تدين ني لي اهرون شبات لاولبان شلانوصلا واتالبن التودا اذا كانت هذه المحامية نيلي اهرون وهي محامية شريكة في مكتب المحاماة اهرون وروبن تقدم نصائح لكل شخص يتم استدعائه للتحقيق في الشرطه وتقول اهم شيء استشيروا محامن او محامية قبل بدء التحقيق هذه أحد الحقوق التي يكفلها لكم القانون سنخرج الآن إلى فاصل إعلاني ومن ثم نستوفي معكم باقي ملفات برنامج هذا اليوم فابقوا معنا